Think of me fondly when we've said goodbye. Remember me every so often, promise me you'll try. On that day, that not so distant day, when you are far away and free, if you ever find a moment, spare a thought for me. Always clear that this was never meant to be. If you happen to remember, stop and think of me. Think of August when the trees were green. Don't think about the way things might have been. Think of me waiting, silent and resigned. Imagine me trying too hard to put you from my mind. Think of me, please say you'll think of me, whatever else you choose to do. There will never be a day when I won't think of you. Can it be Christine? Brava! Brava! Long ago, it seemed so long ago, how young and innocent we were. She may not remember me, but I remember her. Flowers fade, the fruits of summer fade, they have their season, so do we. But please promise me that sometimes you will think of me.
כנר על הגג. נשמע קצת מטורף, לא? אבל כאן, בכפר הקטן שלנו, הנטבקה, כל אחד ואחד מאיתנו הוא מעין כנר על הגג, המנסה לנסר לו איזו מנגינה ערבה מבלי ליפול ולשבור את הראש. ותאמינו לי, זה לא קל. אתם כמובן יכולים לשאול אם זה כל כך מסוכן, אז למה אנחנו יושבים כאן, או שם למעלה? התשובה לשאלה הזו היא פשוטה. אנחנו כאן מפני שהנטבקה היא הבית שלנו. ואיך אנחנו מצליחים לשמור על שיווי המשקל? גם התשובה לשאלה הזאת פשוטה, ומסתכמת במילה אחת. אחת בלבד. מסורת! יש לנו מסורת לכל דבר. איך לאכול, איך לישון, איך להתלבש. למשל, אנחנו תמיד הולכים בכיסוי ראש ועם ציציות, וזה מעיד על דבקותנו הרבה בקדוש ברוך הוא. אתם רוצים לדעת איך התחילה המסורת הזאת? אז אני אספר לכם. אין לי מושג, אבל זאת מסורת. ובזכות המסורת יודע כל אחד ואחד מאיתנו מי הוא, ומה מצפה ממנו הקדוש ברוך הוא. תמיד היו לנו טיפוסים מיוחדים במינם. קחו לדוגמה את ינטה, השטחנית. אברהם, יש לי בשביל הבן שלך שידוך יוצא מן הכלל, בתולה מאין כמוה. מי היא? שרליה, ביתו של קצל הסנדלר. סורליה? הרי בקושי רואה, היא כמעט עיוורת. לומר את האמת, מה כבר יש לראות בבנך? מה שהיא כבר רואה, ואיך שהוא כבר נראה ממש זוג מן השמיים. אנחנו, הקבצן. צדקה תציל ממוות! צדקה תציל ממוות! קח נחל, קח קופק אחת. קופק אחת? בשבוע שעבר נתת לי 2. מה לעשות? היה לי שבוע רע. לך היה שבוע רע, ואני צריך לסבול?
והחשוב מכולם, הרבי האהוב שלנו. רבי, אני יכול לשאול אותך שאלה? שאל בני. אמר לי בבקשה, האם בין כל הברכות שלנו, יש איזה ברכה לברך בה את הצער? ברכה לצער? בוודאי שיש. אלוהים שיבורך את הצער וישמור עליו רחוק רחוק מאיתנו. יש כמובן גם את האחרים, הם, וזה כבר מעגל הרבה יותר רחב. הוד מעלתו קצין המחוז, הוד קדושתו הכומר, ועוד כל מיני הוד מעלתם והוד קדושתם. אנחנו לא מפריעים להם ובינתיים גם הם לא מפריעים לנו, אבל אנחנו בינינו לבין עצמנו מסתדרים מצוין. נכון שקרה פעם מזמן שההוא קנה מההוא סוס וקיבל פרד, אבל זה היה מזמן. מאז כולם שכחו מזה ואנחנו חיים פה בשקט ובשלום. אני אומר לך, זה היה סוס. זה היה פרד. זה היה סוס. פרד, אמרתי לך פרד. סוס! פרד! סוס! פרד! סוס! פרד! סוס! פרד! מסורת! מסורת! מסורת, כי בלי המסורת היו חיינו תלויים על דלימה, כמו כנר על הגג. חבל